together we can stop this. טוב, UFC, אנגנו נגד גאנה, תן בבו. UFC, תודה רבה על השחת דעת, תודה. UFC, כן, יש לנו את אנגנו, אחי. אנגנו, המניוק הזה, יש לו את האגרוף הכי חזק ב-MMA, ויכול להיות שגם באגרוף. אני מת על הסטטיסטיקות האמריקאיות האלה, נו. תבדוק אותי, אחי. תבדוק אותי, אנגנו, hardest punch. או strongest punch או משהו כזה. תבדוק אותי, אחי. אני יודע מה אני אומר לך. בסדר. הבן אדם הוא פשוט מפלצת של כוח. מפרנסיס אנגנו? פרנסיס, כן. פרנסיס אנגנו versus סיריל גאנה? סיריל גאן. קוראים לו סיריל גאן. קוראים לו גאן, הוא נראה חזק. מאיפה הוא? אפריקאי. אפריקאי מושבה צרפתית. קמרון או קונגו, כן. לא זוכרים אם זה קמרון או קונגו, יש לנו סיבה אזור. כן, הוא חזק נורא. יש לו טרפזים בגודל של הראש לי. כן. לפני שהוא עשה MMA, אחי, הוא עבד במכרות. הוא נראה ככה. כן, הוא שור. שור חזק, אחי. את האלוף הקודם, הוא שבר לו את הפרצוף, כאילו, ממש, אחי. לא נעים. לא נעים. כן. בוא נה, התמונה שלך קפואה פחד. לא יודע אם אתה לא זז. לא, לא, אני זה, אני פה, אני פה, אני פה. אני פשוט רואה עכשיו את האנגנו הזה. נו, תן בראש, אחי, תן לנו קצת אינסייט. עכשיו, גן, השני, כאילו, אני גן כל פעם שהוא הפסיד, הוא הפסיד באיזה, כאילו, החלטה או בדיסקוואליפיקיישן או משהו כזה. כאילו, בגלל שהוא... כן, נגיד, בהחלטה הוא הפסיד, כי הבחור השני פשוט לא... כאילו, הוא פשוט השתמש באסטרטגיה של לנסות להטיש אותו. והוא הצליח. להטיש אותו, אתה אומר, זה קל יחסית. זה לא קל, עכשיו זה לא קל, אז זה היה קשה, כאילו אז זה היה קל יותר. בנוי לתלפיות אחי, אבל אני חושב על סטמינה של בן אדם כזה, זה אחי, אתה לא יכול להחזיק כל כך הרבה זמן בסטמינה, יש לו בנייה של בדי בילדר, חזקנו. הוא שיפר את זה ממש, הוא שיפר את הסטמינה שלו, משמעותית. כן, ועכשיו אני נלחם נגד גאנה הזה. גאנה הזה הוא בלתי מובס. אוקיי, לא הפסיד פעם אחת, לא בהחלטה ולא בנוק, כלום, לא הפסיד. 13 ניצחונות רצופים יש לו כרגע. והוא קיקבוקסר. יש לו בעיטות יפות מאוד, כן. יש לו בעיטות יפות, טכניקה שלו הרבה יותר טובה. ובעצם כל הקרב הזה, זה... אנגנו ינסה לתפוס אותו. זה הקרב. אנגנו ינסה לתפוס אותו. לתפוס אותו מה? זה? לגרפלינג? לא, לתפוס אותו, לתת לו מכות. כן. וגן זה פשוט ינסה לבעוט בו רחוק ממנו. להשתמש בגישורי קיקבוקסים, לשמור על מרחב. הוא אמר את זה בעצמו שזה האסטרטגיה שלנו. חוץ מזה, אחי, זה שני חבר'ה שהם סופר צנועים, סופר חמודים, אני חייב להגיד. כן, גאנו הזה הוא חמוד, הוא לא נראה חמוד. כן, הוא חמוד, אחי. הוא חמוד. הוא קצת עלה לו תהילה לראש לאחרונה, אבל בסך הכל הוא חמוד. מאוד ספורטיבי. גן הוא בכלל, הוא גן, הוא יותר ממנו אפילו. חמוד, הוא פשוט מספר מה הולך לעשות, הוא פשוט אומר מה הולך להיות, הוא לא... כן, נראה לי נמאס לדיינה ווייט מכל הטרשטוקים. הוא רוצה דמויות שהחבר'ה יוכלו, למרות שזה מביא מלא כסף. לא נמאס לו אף פעם. לא, זה מביא מלא כסף.
לא, מה זה, אחי, מה, איך קוראים לו? ישראל אדסניה, מהמידלו את כל הזמן טרשטוק, ומי עכשיו בלייטווייט? צ'ארלס אוליברה בלייטווייט, הוא כל הזמן גאווה ברזילאית, הוא כל הזמן יש לו גאווה על הראש. מה יש להיות גאה בברזיל, חוץ מזה שהיא האוכלוסייה עם הכי הרבה אנשים שעוברים ניתוחי שינוי מין או משהו כזה? אין מה לדיון. כאילו, אני מכיר ברזילאים, מתאמנים איתי בג'יג'יצו. אנשים טובים. חבר'ה טובים, באמת. אנשים מאוד טובים. אבל, אין מה לדיון. אבל אתה היית בברזיל, אני לא יודע. נו. אין מה להתגאות בברזיל. אין מה להתגאות בברזיל, אני אומר. אין כלום. אפס גאווה. אין מה. בסדר. בכל מקרה, זה קרב מאוד מעניין. אני מאמר על גן. על גן. כן, על גן. ו... משהו בסיבוב שלישי והלאה. כלומר, הוא ילך על סגנון ההתשה, אתה אומר? הוא ילך על התשה במשך שלושה סיבובים, עד שהוא יהיה מותש. עד שהאנגלנו הזה, הבנוי לתלפיות יהיה מותש, ואז הוא ייכנס בו? ואז הוא יתחיל להניש אותו, כן, הוא ייכנס בו. כן. וואלה, מעניין. מה הרקורד שלך עד עכשיו באימורים בזה, בפודקאסט שלנו, תגיד? עשית רישום? אפס. כל הפסד. כל הפסדת? כל הפסד. כאילו, צדקתי במי, אני חושב שצדקתי איזה פעמיים במי ינצח. נו. אבל לא צדקתי בשיטה. בסדר, לא משנה, נו. העיקר מי מנצח, זה מה שחשוב. למי אכפת מהשיטה? מה אתה גרמני? מה אתה גאה? חשוב, חשוב. מה אתה גרמני? אוהב שיטות שכמוך? סבבה.